טוב, אני הולך להראות לכם כרגע את הבריכה בעלת הכי נקייה בעולם. שימו לב, עם 6 פילטרים. 6 פילטרים, שימו לב. פה הפילטרים, המים לוקחים את הבריכה, כל המים מהבריכה. אני בניתי את הפילטרים האלה באופן אישי. המים באים מכאן, נכנסים מהתחתית, שימו לב, עולים לכאן, יורדים לכאן, לכאן, שזה הפילטר הראשי שמנקה את הבריכה על ידי לחץ חום ועדים, וחוזרים בחזרה, שימו לב, לכאן, יורדים מכאן. זה 2 פילטרים. פה עוד 2 פילטרים שהבריכה, המים באים מכאן, יורדים מהצינור הזה, באים לפילטר הזה, ושימו לב, מתחברים לצינור, 4 צינורות האלה מתחברים, אני בניתי את הפילטר הזה לבד, שימו לב, 4 הצינורות האלה מתחברים, אני גאון, בניתי את זה לבד, לבד לבד, 4 הצינורות האלה מתחברים לפילטר הזה, צינור השחור, אתם רואים? נכנסים לצינור הזה, כן? ויוצאים לצינור. הזה, שימו לב. עולים לצינור הזה, ויורדים לצינור הזה. הזה, שימו לב, לצינור הזה, זה אומר 6 פילטרים שנכנסים בבת אחד לכל המערכת הזו, לפילטר הראשי שעוברים סינון בין 2 הפילטרים הקטנים שהם עובדים, שימו לב איך הם עובדים, מתחברים ל2 הצינורות האלה, עוברים סינון ראשי לפילטר הזה, שימו לב, עוברים לצינור השחור ועוברים סינון עד לפילטר הראשי שעובד על ידי מולקולות של כלורית, חומצת מלח וזרחן, ועושה את הפעולה של מים. שימו לב איזו קקים תיאורים למצב חדש. טוב שהמים בבריכה הזו נקיים, אני יכול לקחת כוס, שימו לב, כוס לשתות את המים, שימו לב, אני כן שותה את המים האלה, אתם רואים? שותה את המים האלה, שימו לב. ממש טעים. משהו, מים פרפקט, מזוקקים יותר מהכינרת, שימו לב. אז אתם מוזמנים לשתות אצלי מים ולהתקלח. תראו איך אני שותף את המים. תראו. מהממים. שימו לב. אך, משהו. הבריכה שעוברת צינון עם 6 פילטרים הידרוליים מזוקקים למצב שתייה מעולה.
הבריכה הנקייה ביותר בעולם.